שלום כולם, כאן בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי. אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-27 ל-3 ביוני, 27 במאי עד ה-3 ביוני. עברו עלינו שלושה שבועות די סוערים, רגשית, עם הרבה תהפוכות ולא מעט גדילה. המסר העיקרי לשבוע הקרוב, זהו, זה עבר. הגיע מזג אוויר טוב, שמימי, ואנחנו יכולים לנשום לרווחה וליהנות. עוד לא הכל טוב במרומים מהבחינה האנרגטית. ה-27, ה-28 הם ימים שהם עדיין קשים, עדיין צוערים, ימים המולות בין שבתאי למרס בשיאה. כמו כן, הירח נמצא על המולות הזאת, בצמידות למרס, במולות לשבתאי, ב-27, ב-28 מולות לפלוטו. ימים שכבר אמרתי את זה, אתם שמעתם אותי הרבה פעמים אומר את זה, לא לתת לרגשות להוביל אותנו, דווקא להיות הרבה יותר הגיוניים ושקולים ופחות ביקורתיים, יותר חמים כלפי עצמנו וכלפי אחרים, יותר אדיבים. אבל הצמידות הזאת הולכת ונמוגה החל מה-28. כמו כן, המרובע שהיה בין ונוס לפלוטו, שיכל לעשות קצת אתגרים וקצת שערות בתוך מערכות היחסים שלנו, דווקא ונוס הולכת לכיוון מעניין. ברביעי היא תהיה צמודה, ברביעי ליוני היא תהיה ממש צמודה לאורנוס. זה זמן שיכול להביא הרבה חידושים השבוע הקרוב במערכות יחסים, גם במובנים של הכנסה ואיך אנחנו מרוויחים כסף, איך אנחנו מספקים את עצמנו. כל הנושא הזה נדרש לשינוי, לשדרוג, להתחדשות. ומה שקורה בזמן הזה זה או שבני אדם פוצחים ברומן, או שיש שינוי בתוך הקשר, או שפשוט אנחנו משנים סטטוס. היינו ביחד, אנחנו הופכים להיות רווקים, היינו רווקים, פגשנו מישהו או מישהי. אבל בעיקרון אין פה הרבה יציבות, אבל יש פה באמת נטייה לשיפור. ואת זה אנחנו צריכים לזכור גם כשהיציבות איננה שם. זה במובנים של מערכות יחסים והכנסה. אבל כל השבוע הקרוב הוא שבוע שבו השמיים הולכים ומתבהרים. אנחנו הולכים לקראת משולש מדויק בין השמש ליופיטר, השמש גם תיצמד לסרס, בשלישי לחודש שני הדברים האלה קורים. זה זמן שבו יש הרבה נדיבות לב, הרבה שפע, הרבה אופטימיות, הרבה נתינה, תחושה של ביחד, תחושה שבעצם האור חוזר לתוך החיים, ויותר קל לנו, יש לנו מקום לנשום. אז ככה, החל מה-29, ה-30, ה-31, ימים טובים. ב-31 הירח נמצא על ראש הדרקון באריה, זמן שצריך לשים לב לא להיות יהירים מדי, גאים מדי, לא לתפוס את כל הבמה ולהשאיר קצת מקום לאחרים. הראשון מצוין, השני כבר יום שהוא מאתגר, הירח נמצא בבתולה, בקשרים עם שבתאי ועם מרס וחירון, זמן שיכול להיות מאוד רגיש, מאוד ביקורתי. להיות קלים עם עצמכם, להיות קלים עם אחרים, ועוד פעם לא לתת לרגשות לסחוף אותנו. השלישי, פשוט יום מצוין, יום שיכול להיות מאוד אופטימי, הירח נצמד ליופיטר במאזניים, יום שיהיה כיף לבלות עם אנשים, ליהנות מהחיים, מהאוכל, מהשתייה, מהחברה, מהאהבה, ופשוט לספק את זה שאנחנו חיים בעולם חומרי, בגוף חומרי. סך הכל, הנה באה השמש, תספגו אותה. תנו לעצמכם להיזכר שאתם חיים, שזו ברכה שאתם חיים. אף אחד לא נתן לנו שום גרנטי על כמות הנשימות שאנחנו מקבלים פה בעולם, כמו שאבי נהג לומר. אז תהנו ממה שיש לכם, תהנו ממה שיש לכם, ותגידו על זה הרבה תודה. תחייכו אל השמש, תסתכלו אל השמש וספגו קצת ויטמין D. הנה באה השמש. תודה שהקשבתם, וכמובן, מי שרוצה או רוצים ללמוד אסטרולוגיה התפתחותית איתי, נפתח קורס בקרוב. ייעוצים וכל שאלה, אני כאן. תודה שהקשבתם, להתראות.